אני כל הזמן נמצא בתוכי, סגור בתוך הדמיון שלי. כן. המקולקל, uh, ותופס uh, בעצם את התכונותיי, מחשבותיי, שהם כל הזמן משתנים לפי איזו תוכנה שאני לא מכיר, אבל זה מה שאני רואה בעצם. אני רואה סרט של עצמי. המחשבות שלי והרצונות שלי, הם גם... הם שמקרינים לי את הצורת העולם. והם גם נמצאים באיזשהו סדר התפתחות? קראת לזה קודם כן. איזה רשימות, משהו. נכון. זאת אומרת, גם שם יש איזה סדר. שם דווקא יש סדר התפתחות, רק אני לא מכיר את הסדר. נכון. ואם אני מגיב על ההתפתחות שלהם בצורה לא נכונה, <אז, אז אני נכנס לתוך הסדר הזה עם הכלים, עם התכונות. אם המעשים והמחשבות שלי, תגובות שלי לא נכונות. ואז אני בזה משנה את ההתפתחות שלי כך מרגע לרגע. <coughs> <coughs> ואלו וזה... הם החיים שלנו. עכשיו, בואו נסתכל ככה יותר רחב. אנחנו יודעים שככה הסיפור, גם בתנ״ך, ידוע שהעולם נברא מתוך תוהו ובוהו. מתוך איזשהו סוג של אי סדר, פתאום נולדה איזושהי בריאה. <coughs> מה ההסבר לזה? זה נראה שכאילו מתוך הכאוס נולדים חיים. איך אתה ככה כמקובל מסביר את העניין הזה? זאת אומרת, איך אפשר להסביר את זה בעצם? הכל מדובר רק כלפי האדם, בלבד. עכשיו אני מבינה. ואפילו שמדובר בתקופות, כביכול תקופות היסטוריות, בהתפתחות שלנו. מהאבולוציה שלנו, שכאילו לפני האדם, כן, זה לא נכון, זה הכל רק כלפי האדם, שהאדם נכנס בזה, והוא משתתף בזה, וכלפיו זה הכל, כל השינויים אה, קורים. זאת אומרת שעכשיו אני מבינה, שאתה אומר, את כאדם, בגלל שכל הזמן משתנות לך המחשבות והרצונות, אז את כל פעם רואה את העולם בצורה של כאילו אי סדר, משהו כזה, בוא, כן? בוא, בוא נגיד כך. שנבראה המודעות, כן. וכלפי המודעות, אותה המודעות, אנחנו מדברים על בריאת העולם, ויקום, mm -hmm. וכדור הארץ, וכל המערכות, ואנושות, והכל, זה כלפי האדם. לפני שאנחנו מדברים שיקורי האדם, אנחנו לא מדברים על כלום. זה לא כמו שנראה לנו בסיפור תנכי. כן, עכשיו מיקד אתה אותי מאוד יפה. זאת אומרת, הבנתי שברגע שנבראה המודעות, שכולנו יודעים שמודעות יש רק לבני אדם, mm. זאת אומרת, ברמת החי והדומם והצומח, שם בעצם לא קיימת מודעות, אז כלפי המודעות, הרגשה היא של תוהו ובוהו. כן. עכשיו... ש... שהיא אומרת על זה שהמודעות שלנו היא מקולקלת. כלומר, מה זאת אומרת מודעות מקולקלת? הפוכה, מהמערכת... האידיאלית שבה אנחנו קיימים. זאת אומרת, לא מבינה את המערכת? כן. זה נקרא שהיא בעצם... כן, לא מבינה ו... ולא מרגישה נכון. גם במוח וגם בלב. אני רוצה רגע לעשות סיכום ביניים, נראה אם כן. הצלחתי לעקוב אחרי הכול. השאלה שאיתה פתחנו את התוכנית הייתה, מדוע בחיים אנחנו רואים שכל הזמן דברים מתבלגנים, יוצאים מסדר למצב של אי-סדר, למצב של כאוס. והתשובה שלך הייתה, אם הצלחתי להבין, וזה תראה אם הבנתי אותך, נפרדת בין האדם לבין העולם שהוא הווה. אמרת, אנחנו נמצאים בתוך העולם שהוא בכלל לא משתנה, ומסודר בצורה אידיאלית מושלמת קבועה. מושלמת. בתוך העולם הזה המושלם, יש אני... שבא... קבוע. עולם קבוע. מושלם כזה קבוע. קבוע. שיש בו סדר מושלם. כן. יופי. בתוך העולם הזה המושלם, שתכף אתה תצטרך להסביר לי איפה הוא, כי אני עוד לא מכיר אותו, יש אני, אורן, פרט. שמרגיש כן. את החיים שלו. בגלל שאני עובר כל מיני שינויים, מתעוררים בי רצונות, שאיפות, <coughs> מחשבות, כל מיני <coughs> דברים, כתוצאה מזה אני מרגיש את המציאות כמבולגנת, כתאו ובואו, כלא מסודרת. כן, כי אתה רואה אותה המציאות שמצטיירת בך על רקע העולם הקבוע השלם. לאט לאט תסביר לי את זה. <coughs> אתה לא רואה את העולם העליון, הרוחני, השלם, המערכת מושלמת. אתה רואה את עצמך כלפי המערכת ההיא. הפער בין זה לזה. ולכן נראה לך העולם שהוא ממש טוב ובואו. ממה נובע כן. הפער הזה? מתכונות שלך לגבי תכונות הרוחניות, תכונות הטבע. תכונות הטבע כולו. טבע uh, הוא השפעה ואהבה וחיבור והשלמה, ותכונות שלך הן הפוכות. כלומר, במה הפוכות? זה קבלה, היא, היא סדר, היא חוסר יכולת להתקשר לאחרים, להת להתקלל איתם, להיות איתם בהשלמה איזה, אלא <אז> ההפך. כל אחד פועל uh, כי בא לו, כי נראה לו שזה טוב לו, בניגוד לאחרים. ולכן uh, זה מה שקורה. אי סדר זו תכונה שהיא מושרשת בטבע האדם? בטח, היא נובע מהאגו שלנו. למה? תסביר. כי אם כל אחד ואחד חושב על עצמו, לפי הרגשה שלו מה טוב לי, ולא יכול להתחשב באחרים, אז כל אחד כגלגל שיניים שהיה רוצה להיות, שהיה צריך להיות במגע עם הגלגלי שיניים האחרים, בהשלמה, בהדדיות, וככה להסתובב נכון כמו איזה מכונה, כמו איזה שעון, כן, שאנחנו רואים, רואים כך ש... אז אנחנו כל הזמן, כל אחד מסתובב לכיוון אחר מה שבא לו, בלי לקבל <coughs> בחשבון איך מסתובבים האחרים, נכנסים לחיכוך, שוברים זה את זה, גלגלי שיניים שוברים, ויוצא לנו שהמנגנון שלנו כמעט ולא לא פועל. כמעט ולא פועל. יש עוד מערכת אחת, מערכת... בוא נגיד ענישה, או מערכת תיקון, שהיא מראה לנו עד כמה שרע לנו, ומעין ברירה, אז אנחנו נכנסים זה עם זה באיזשהו חשבונות הדדיות. אבל חשבונות הדדיות האלו הן גם כן אגואיסטיות, שאני בזה מת, מתחשב בעיקר רק איתי, ומעין ברירה מתחשב עם אחרים. ואז יוצא שאיכשהו אנחנו מתקיימים, אבל קיום הזה הוא מלא איסורים. אז זהו. אז הכאוס ואי הסדר נובעים מזה ש... כל אחד נמצא בשליטת האגו שלו.